במצטבנו על השמחה, ובפרט בחג, ושמחת בחגיך, יש מצווה מיוחדת לשמוח, עבדו את השם בשמחה, תחת אשר עבדת את השם אלוקיך בשמחה. והשאלה היא איך אפשר לצוות אדם לשמוח. יש אדם שלא רוצה לשמוח, ודאי שאני רוצה לשמוח, אבל הוא אומר לך, יש לי בעיות של פרנסה, לאחר יש בעיות של בריאות, האחר רוצה להתחבר, הוא לא מצליח כבר הרבה שנים. יש לאנשים צרות בחיים, אז איך אפשר לצוות את האדם לשמח? אני רוצה לשמח, אבל איך עושים את זה? זה לא תלוי בי. אפשר לומר לי, תעשה כך, תעשה אחרת. אפשר לצוות אדם על מעשים, אבל על רגשות אפשר לצוות. ויש זמנים שבהם אומרים לנו, תשמחו יותר מכל השנה, ושמחת בחגיך. איך אפשר? זה עניין רגשי. אבל כידוע, המילה בשמחה שהתורה משתמשת בה בכמה מקומות, יש כמה פסוקים, כמו שהזכרתי, עבדו את השם בשמחה, אתה תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. המילה בשמחה, אותן אותיות של המילה מחשבה, ללמדנו שעל ידי מחשבה נכונה, האדם יכול להגיע לשמחה. כלומר, אם הוא יהיה שמח או לא, זה תלוי בו. לא תלוי במה שקורה לו מסביב, אלא איך הוא חושב על הדברים, איך הוא רואה את הדברים. נתבונן בדברים קצת יותר בעומק. בפיזיקה חדשה ידוע היום שהחומר עצמו מבחינה מסוימת הוא בסך הכל אשליה. אף על פי שאנחנו רואים את החומר, חשים אותו, מרגישים אותו, ממששים אותו, אבל לאמיתו של דבר החומר עצמו מורכב מאטומים, חלקיקים קטנטנים, כשכל חלקיק כזה מורכב מגרעין פנימי ואלקטרונים שנעים סביבו במהירות. המרחק שבין הגרעין הפנימי לבין האלקטרונים שנעים הוא מרחק אדיר. מדענים טוענים שזה כמו שתיקח קופסת גפרורים באמצע מגרש כדורגל, זה לא מורגש בכלל. כך החומר האמיתי שקיים באטום. אבל האלקטרונים שנעים סביבו במהירות יוצרים אשליה של מעטפת, כמו שהמאוורר מסתובב במהירות, אז יש אשליה של צלחת, כאילו שיש שם צלחת, אבל יש שם כנפיים, רק המהירות יוצרת אשליה כזו. גם אותם אלקטרונים שמסתובבים במהירות יוצרים אשליה של מעטפת, וכשאתה לוקח אין ספור אטומים כאלה ומצרף אותם יחד, אתה מקבל חומר, אתה מרגיש משהו. היסוד הזה למעשה כבר אמר אותו האריזל בספר עץ חיים. הארי אומר שאין דבר שקיים בעולם שאין לו נפש. אין מציאות של חומר בלי רוחניות פנימית. לאדם יש את הנשמה הפנימית. לבעלי חיים יש את הנפש שלהם. לצומח גם יש נפש. אפילו לדומם, אומר האריזל, שיש נפש לדומם. רק הוא אומר שלדומם יש נפש שמרכיבה את חלקיו. נפש הכי נמוכה, מרכיבה את חלקיו. לצומח יש נפש שמרכיבה את חלקיו, פלוס נפש המצמחת, שמאפשרת לו התפתחות. לחי יש את הנפש של הדומם והצומח, פלוס נפש שמעניקה חיים ורגשות לבעל החיים. ולאדם יש נפש שמכילה את כל החלקים האלה, פלוס. לכן האדם יכול לדבר, תכונות שאין לבעלי חיים. יש דרגות שונות, אבל אין דבר בעולם שאין לו נפש. כי חומר בלי רוח אין לו קיום. כשאריזל אמר את הדברים, בעולם המדע היה קשה מאוד להזדהות איתם. כי איך אפשר לומר שלדומם יש נפש? נפש יש בה חיות מסוימת, יש בה תנועה, והדומם נקרא דומם כי הוא עומד דום. אין בו שום תזוזה, אין בו שום תנועה. אבל היום יודעים שהדומם רוכש פעילות. רק אנחנו מוגבלים בראייה, ולא רואים מה שקורה באמת בתוך האבן חצץ למשל. אנחנו רואים אותה כדוממת, אנחנו קוראים לה דומם כי בעינינו היא נראית כך, אבל בפועל אם יהיה לנו עיניים שמגדילות פי מיליארדים, היינו רואים את הכל זז, את הכל נע, גם בדומם יש נפש, יש חיות. ראיתי מאמר של מדענית ממכון ויצמן, היא כותבת שאין לנו מושג מהו המקור של האנרגיה שגורם לאלקטרונים להסתובב שם באטומים. רק מבהיל לחשוב מה יקרה אם מסיבה כלשהי
האנרגיה הזאת תיפסק והאלקטרונים יפסיקו את תנועתם. כי מה באמת יקרה לכל החומר שבעולם אם האלקטרונים יפסיקו להסתובב? הכל ייעלם. החומר האמיתי שבעולם הוא כמעט לא קיים. זאת אומרת שהבריאה, החומר שבעולם שנתפס בעינינו כמציאות אמיתית, לאמיתו של דבר הוא בגדר אשליה מסוימת. הוא דמיון מסוים שיוצר מראה של חומר. והאמת היא שהתורה מלמדת אותנו שאנחנו צריכים לחיות על פי המציאות הזו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו לתוך עולם כזה, כי הוא רוצה שנחיה בעולם כזה. לכן למשל כתוב בהלכה שחיידקים מותר לאכול, אף על פי שאסור לאכול שרצים, אבל חיידק מותר לאכול. הפוסקים דנים בזה, האחרונים דנים איך מותר לאכול כל מיני חומרים כשידוע שיש בהם חיידקים, והוכיחו שאת זה התורה לא אסרה. יין למשל, עושים קידוש על יין, יש בו חיידקים. לחם, בוצעים על הלחם, יש בו חיידקים. אבל התורה ניתנה לנו על פי מה שאיננו קולטות מבחינת המציאות, מה שנתפס במושגים שלנו. זה רצון השם שנחיה בעולם הזה, עם החומר הזה, עם המציאות הזו, נתמודד עם יצרים ששייכים לעולם שלנו. המדרש אומר על הפסוק, וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, וטוב מאוד זה היצר הרע. איך אפשר לקרוא לו טוב מאוד? הרי הוא רע. אבל התשובה שכמו שיש כאלה קונים מכשיר, הוא אומר לו אתה צריך מכשיר כושר, זה מכשיר שמעייף אותו, מטריח אותו, אבל הוא יודע שהמכשיר הזה מבריא אותי, הוא בונה אותי, הוא נגדי, הוא מעייף אותי, מתיש אותי, אבל הוא זה שבונה אותי. כך גם היצר הרע הוא אמנם נגד נשמת האדם, אבל כשאדם מתגבר עליו הוא בונה את עצמו. על ידי היצר הזה הוא נבנה, הוא מתרומם עם כל החומרים וכל הדמיונות שיש בעולם וכל האשליות של הכאילו הנרות שיש בעולם. אבל זה רצון השם, שהנשמה תבוא לעולם, וכמו הרמח"ל כותב, שכמו שאצל הקדוש ברוך הוא הטוב שבו הוא עצמי, הוא לא קיבל אותו מאף אחד, השלמות של האדם, שגם הוא ייצור את הטוב שבו בעצמו. שזה לא במושגים של הטוב האלוקי, של הטוב עצמי מוחלט. אצלנו, שאנחנו נבראים, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את האפשרות, שהוא יתמודד עם היצרים, הוא יבנה את עולמו הרוחני, ויקבל את שכרו בזכות, ולא בחסד. זה טוב עצמי, לא טוב שהוא קיבל אותו מאיזה מישהו. היסוד הזה, שהעולם כולו שאנחנו חיים בו, לאמיתו של דבר, שונה לחלוטין ממה שאנחנו רואים. כלומר, אנחנו רואים עולם, מה שנקרא סובייקטיבי ולא אובייקטיבי. על פי הראייה שלנו כך הוא נראה. אבל המציאות שלו שונה לחלוטין. אפשר באמת לראות, גם בתנ"ך, גם בדברי חז"ל, בכמה מקומות המחשות ברורות לעניין הזה. למשל, במלכים ב' פרק ו', ומלך ארם היה נלחם בישראל, ויבאץ אל עבדיו לאמור, אל מקום פלוני אלמוני תחנותי. מלך ארם אומר לעבדים שלו, במקום פלוני אנחנו נציב מארב, חיילי ישראל יעברו משם ואנחנו נלכוד אותם. וישלח איש האלוהים אל מלך ישראל לאמור, ישמר מעבור המקום הזה, כי שם ארם נחיתים. אלישע הנביא שולח ומודיע למלך ישראל, נכון שיש לך תוכנית לשלוח חיילים באותו מקום מסוים, אבל תדע ששם ארם נחיתים, הם נחתו שם, הם חונים שם, יש מערב, תיזהר. וישלח מלך ישראל למקום אשר אמר לו איש האלוהים בעזירו, ונשמר שם לא אחת ולא שתיים. הדברים חזרו על עצמו, הוא מזהיר אותו, הוא מבריח את החיילים משם, וכך הם ניצלים. ויסער למלך ארם על הדבר הזה. מלך ארם מאוד נסער. ויקרא אל עבדיו ויאמר אליהם, הלו תגידו לי מי משלנו אל מלך ישראל. מי זה המרגל אצלנו שמגלה למלך ישראל את כל הסודות האלה? הרי הוא לא יכול לדעת לבד בכל מקום שאנחנו מציבים מערב ומשנה את התוכניות ברגע האחרון. ויאמר אחד מעבדיו, לא אדוני המלך, אין כאן שום מרגל. כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משכבך. בחדרים הכי פנימיים שלך אתה יכול לדבר, ויש נביא בישראל, והוא מודיע למלך מה שאתה חושב, מדבר, רוצה, אז ודאי שהוא מעביר את הנתונים. ויאמר לכו וראו איכהו, ואשלח ואקחהו. ויוגד לו לאמור, הנה בדותם. אמר, אני חייב ללכוד את הנביא הזה, להביא אותו אליי. תבדקו איפה הוא נמצא, בדקו, נמצא בדותם. וישלח שם סוסים ברכב חיל כבד, ויבואו לילה ויקיפו על העיר. רואים בהמשך שהעיר הזו הייתה במעלה ההר, והוא שלח
חיל כבד, צבא ופרשים הקיפו את כל ההר שלא יהיה לאיפה לברוח, והם לאט לאט הולכים וסוגרים על המקום כדי ללכות בבוקר את אלישע הנביא. וישכם משרת איש האלוהים לקום, גחזי, משרתו של אלישע, קם מוקדם בבוקר, ויצא, והנה חיל סובב את העיר וסוס ורחם. ויאמר נערו אליו, אהה אדוני, איכה נעשה? גחזי מאוד נבהל. הוא יוצא בבוקר מוקדם, הוא הראשון שמגלה שכל העיר מוקפת בצבא אדיר, אין לאיפה לברוח, והוא בא לאלישע וצועק, אהה אדוני, איכה נעשה? מה עושים עכשיו? ויאמר אל תירא, כי רבים אשר איתנו מאשר אותם. המילים האלה נראות כפלושות מהמציאות. מה זה רבים? אין לנו שום צבא, תראה מה שקורה כאן מסביב. ויתפלל אלישע ויאמר, אדוני, פקח נא את עיניו ויראה. ויפקח אדוני את עיני הנער וירא, והנה ההר מלא סוסים ורכב אש סביבות אלישע. לפני שהקדוש ברוך הוא פקח את עיניו, לא היו שם סוסים ורכב אש, מלאכים שמקיפים את הכל? היו שם, אבל הוא לא רואה. זאת אומרת, המציאות שם היא המציאות הרוחנית, שהכל מלא סוסים ורכב אש, מלאכים ששומרים ומקיפים. אלישע לא מפחד כי הוא רואה. גחזי לא רואה, אז הוא נבהל, הוא אומר לו, אדוני, מה נעשה כעת? אלישע מרחם עליו, רואה את הבהלה שלו, אז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, נכון שהאדם הזה עדיין מוגבל, לא הגיע לתפיסה רוחנית שיכול לראות את המציאות, אבל תרחם עליו, תפתח לו את העיניים שיוכל לראות מה קורה כאן באמת. נו, עכשיו יש ממה לפחד. עכשיו גחזי נרגע, רבים אשר איתנו מאשר אותם. ובאמת אחר כך, ויתפלל אלישע אל אדוני ויאמר, הכנה את הגוי הזה בסנדרים, ויקם בסנדרים כדבר אלישע. לגחזי הוא פותח את העיניים, ולהם את ההפך. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תסנבר אותם, שלא יראו אפילו את החומר שכולם רואים, שהם לא יראו, הם ירדו. גחזי עלה והם ירדו. ויאמר עליהם אלישע, לא זה הדרך ולא זו העיר, אתם בכלל לא בכיוון. לכו אחריי והוליכה אתכם אל האיש אשר תבקשו. ויולך אותם שומרונה, בשומרון נמצא מלך ישראל, הוא לוקח אותם לשומרון. ויהי כבואם שומרון ויאמר אלישע, אדוני יפקח את עיני אלה ויראו. ויפקח אדוני את עיניהם ויראו, והנה בתוך שומרון, נמצאים בתוך העיר של המלך האויב. ויאמר מלך ישראל אל אלישע, כראותו אותם, האכה אכה אבי? שואל אותו אבי, תואר כבוד לנביא, אני אכה אותם? ויאמר לא תכה, האשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה? מה פתאום להרוג אותם? וכי אתה תפסת אותם בשבי, נלחמת בהם? שים לחם ומים לפניהם ויוכלו וישתו וילכו אל אדוניהם. רואים את הגישה היהודית. ויכרה להם קרה גדולה, עשה להם סעודה גדולה, ויוכלו וישתו וישלחם וילכו אל אדוניהם, ולא יספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. זו דוגמה פשוטה, עד כמה המציאות האמיתית סביבנו היא הרבה יותר רוחנית וגבוהה ממה שהעין רואה בעיני בשר. אנחנו רואים את החומר. החומר לאמיתו של דבר, מבחינה מסוימת, אשליה. המציאות היא המציאות הרוחנית. הרב לסלר, זכר צדיק לברכה, אמר פעם, יש כאלה שלועגים על בחורי ישיבות, בני תורה, שיושבים ועוסקים בתורה. אומר הרב דסלר, נתאר לעצמנו, בזמנו של אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא מודיע לאברהם שאנשי סדום רעים וחטאים, ואין מה לעשות, צריך להפוך את סדום ולא להשאיר מהם שריד ופליט. אברהם אבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, ואם יש שם 10 צדיקים? הוא אומר לו, אם יש 10 אני לא אשחית בעבור ה10, אבל תדע שגם 10 צדיקים אין שם. ובאמת, הוא ממתיר על סדום והמורה, הגופרית ומלח, והכל חרב שם. אומר הרב דסלר, נתאר לעצמנו מה היה קורה אם באמת בסדום היה איזה קרוון שנמצא שם באיזושהי פינה, ובאותו קרוון יושבים 10 ועוסקים בתורה. הרי גם אז היה 7 מצוות בני נוח, היה מה לעסוק בתורה. כתוב שמסכת עבודה זרה של אברהם אבינו היו ב-400 פרקים, היה מה ללמוד.
היו יושבים עשרה ועוסקים בתורה, באמת משתדלים לעשות רצון השם על פי השבע מצוות שהם מחויבים בהם. ובסופו של דבר, סדום והמורה הייתה נשארת בזכותם, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, שאם יש עשרה, אני לא אשחית בעבור העשרה. תאר לך שהיו כמה מאנשי סדום והמורה עוברים ליד אותו קרוון, מציצים מהחלון, ומה היו אומרים אחד לשני? אתה רואה את הבטלנים האלה? את אלה שחיים על חשבון הקופה הציבורית? את אותם שלא עושים שום דבר למען הכלל, ואנחנו עוד צריכים לממן אותם, לפרנס אותם? בעיני חומר, בעיני בשר, הם מרגישים שהם צודקים. הרי האנשים האלה הם לא יצרנים, יושבים פה בקרוון. אבל לאמיתו של דבר, מי בעצם מחזיק את כל סדום והמורה שלא תחרב? אותם עשרה בטלנים שיושבים שם. בעיניים רוחניות, המציאות של הבריאה היא מציאות שונה לחלוטין. אנחנו מוגבלים בראייה, ואנחנו רואים בעיני בשר. אבל מבחינה רוחנית, המציאות של העולם היא הרבה יותר גבוהה. היסוד הזה, שיש לו השלכות להמון תחומים, עונה גם על השאלה שהזכרנו קודם, איך אפשר לצוות את האדם לשמוח ולתת לו תאריכים, לומר לו בחג, אתה צריך לשמוח במיוחד, ושמחת בחגיך. אני רוצה לשמוח, אבל יש לי קשיים. דווקא בחג הסוכות, כשאנחנו יוצאים מדירת קבע לדירת ארעי, אדם שיש לו נכסים רבים, יש לו מגדלי מגורים שהוא מזכיר אותם, יש לו מפעלי תעשייה, רכבות, חברות תעופה, הוא עשיר גדול. מגיע חג הסוכות, אומר לו הקדוש ברוך הוא, צא מהבית, תיכנס לצריף שיש לו שכחת עצים וענפים, ותגור שם שבעה ימים. מה פרוש, אבל אני עשיר גדול, אני יכול לגור בדירות פאר, בארמונות. נכון, אבל שבעה ימים, תעזוב את הכל וצא לדירת ארעי. תזכור שהשבעה ימים האלה מלמדים אותך איפה אתה חי כל השנה. כי כל החיים אתה בעצם נמצא בדירת ארעי. רק אין לך זמן להתבונן, אתה מרגיש את החומר, אתה רואה את החומר. אבל כשהאדם עוזב את דירת הקבע ויוצא לדירת ארעי, יש לו תזכורת לכל השנה שבעצם כל החיים בעולם הזה הם ארעי. כי באמת אדם שהתבונן במבט מפוקח, לפני 150 שנה, העולם היה מלא באנשים, פחות או יותר כמו היום. מה הם רצו? גם כן, מה שאנשים רוצים היום. רצו כסף, קריירה, הנאות, סבירת רכוש. מה שאנשים רוצים היום גם רצו לפני 150 שנה. והם עבדו ופעלו ועשו. אבל כשאדם מתבונן סביב ורואה, האם יש היום על פני כדור הארץ אדם אחד שנשאר מלפני 150 שנה? אין אפילו אחד. זאת אומרת, אנשים עלו על הבמה של העולם, סיימו את תפקידם, עבדו, טרחו, עמלו, צברו רכוש, ועזבו לאחרים חלם, פינו את הבמה וירדו. אז בשביל מה הם טרחו כל כך הרבה? בשביל מה הם עמלו כל כך הרבה? הרי כל אדם באופן טבעי יש לו שאיפה לעושר, הוא רוצה להיות עשיר. כי החומר מבלבל אותו. העולם נקרא עולם מלשון העלם. הוא מעלים מהאדם איך להסתכל נכון על החיים, לדעת מה העיקר ומה תפל. הוא נותן לו הרגשה שהחומר זה העיקר. כשהוא קצת מתבונן, הוא שואל את עצמו, רק רגע, מניח שאני אהיה עשיר. יהיו לי עוד כמה בניינים משלי. אז אני אתחיל לאכול אוכל אחר? אני אתחיל לאכול זהב? במקום שעון אחד יהיו לי כמה שעונים? אני אלבש בגדים נוספים? מה בעצם ייתן לי התוספת של העושר? רק לעבוד יותר ושם בחשבון הבנק הכסף ילך ויתפח, כשאני לא אמור ליהנות מזה כלום? אז על מה אני משקיע את הזמן שלי? הרי זמן זה חיים. ובאמת כותב חובות הלבבות בשער הביטחון, מהי ההגדרה של ביטחון? אדם שרוצה לבחון את עצמו, הוא יודע, אני מאמין באלוקים, אבל האם אני גם בוטח באלוקים או שאני רק מאמין? אומר רבנו בחיי בחובות הלבבות, מהות הביטחון היא מנוחת נפש הבוטח, שיהיה ליבו סמוך ובטוח על מי שהוא בוטח בו, שיעשה הטוב והנכון בעבורו. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת אם יש לך ביטחון בקדוש ברוך הוא או לא, תבדוק האם יש לך מנוחת הנפש. מהות הביטחון היא מנוחת נפש הבוטח. אם יש לאדם מנוחת הנפש, שמאיפה היא נובעת? לא מתוך טיפשות, אלא מתוך התבוננות. מנוחת נפש הבוטח, שיהיה ליבו סמוך ובטוח על מי שהוא בוטח בו,
הוא יודע, יש בורא לעולם. אז אני סמוך ובטוח שהוא יעשה הטוב והנכון בעבורי. אז מה זה אומר? שאני לא צריך לעשות כלום? לשבת בבית ולצפות שהכל יסתדר מאליו? התקללנו, בזיית הפיך תוכל לאחז. יש כללה. בכללה לא צריך להדר. מה שצריך לעשות, עושים. אבל לא צריך להיות מהמהדרין בזה. איפה הגבולות? כמה צריך שהאדם ישתדל? אני לא מדבר כעת על בני תורה שזוכים לשבת ולעסוק בתורה כל היום מתוך עמל ומסירות, אלא אדם שבאמת עובד לפרנסתו, והוא רוצה לדעת איפה הגבול, כמה אני צריך להשקיע. אומר חובת הלבבות, צריך לבדוק מהו הסכום שהוא זקוק לו כדי לחיות בצורה סבירה על פי המקובל, לחיות בצורה סבירה שיהיה לו מה לאכול, מה לשתות, מה ללבוש, כלכלה למשפחה, לילדים, איפה לגור, ואת ההשתדלות שלו שיעשה עד הגבול הזה, ויבטח בקדוש ברוך הוא, שאם בראש השנה הוא גזר עליי יותר, הוא כבר ימצא את הדרך איך לתת לי יותר מזה. כמו שהמשנה אומרת, מסכת קידושין, רבי מאיר אומר, לעולם ילמד אדם את בנו אומנות נקייה וקלה. כלומר, אל תחפש דבר שלדעתך הוא מכניס הרבה כסף וזה גוזל הרבה זמן. אתה לא יכול אחר כך להשקיע בשיעורי תורה, הבן לא יוכל להשקיע בשיעורי תורה. דבר שהוא מלכלך את האדם, מטריח אותו, מבזבז לו הרבה זמן. לעולם ילמד אדם את בנו אומנות נקייה וקלה, ויתפלל למי שהעושר והנכסים שלו. שאין אומנות שאין בה עניות והעשירות, שלא עניות מן האומנות ולא עשירות מן האומנות. אלא הכל לפי זכותו. אומר רבי מאיר, תבדוק ותמצא שכל סוג של פרנסה שיש בעולם, יש בה עשירים ויש בה עניים. אדם שמתעסק במסחר בנעליים, יש עשירים מופלגים שהתעשרו מהנעליים, ויש עניים מרודים. אדם שמתעסק ביהלומים, יש יהלומנים עשירים מופלגים, ויש יהלומנים ששקועים בחובות והם עניים מרודים. בכל תחום, רופא, מנתח, כל תחום שלא יהיה, אתה תראה שבכל אומנות יש עניים ויש עשירים. זאת אומרת שהעושר והעוני לא תלוי בסוג העבודה שבחרת, אלא יש מישהו מלמעלה שקובע האם האדם הזה יהיה עשיר או עני. אז מה שמוטל על האדם? חובת ההשתדלות על פי הסבירות של בזיית הפיך תאכל לחם, על עד הגבול שהוא יודע שבזה הוא צריך להשתדל. ובשאר יבטח בקדוש ברוך הוא, שאם מגיע לו יותר, הוא כבר ימצא את הדרך איך לתת לו יותר, שיתפלל לקדוש ברוך הוא. אדם כזה מגיע למנוחת הנפש. מספרים שהגיע פעם אדם לחפץ חיים, ואמר לו, כבוד הרב, אני כבר שבועיים נמצא בסכסוך עם רעייתי. מתווכחים על איזה עניין, והחלטנו שמה שכבודו יפסוק כך נעשה. ואז הוא מתחיל לספר. אני עובד 6 שעות ביום, עבודה מאוד טובה, אני מאוד מומחה באותו תחום. המשכורת גבוהה, מכובדת, אני חי טוב, לא חסר לי כלום. והנה, בא אליי המעביד, הבוס, ואמר לי שבגלל ההתרחבות של העסק הוא צריך עובד נוסף. אבל במקום להכניס אדם חדש, שעד שילמד את המלאכה ייקח לו זמן, הוא מוכן שאני אעבוד עוד 3 שעות, חוץ מה6 שעות, להוסיף עוד 3 שעות, עם משכורת כפולה. כפול ממה שאני מקבל היום. אני באתי הביתה כל כך שמח להכפיל את המשכורת על עוד 3 שעות של העבודה. הייתי בטוח שאשתי תהיה מרוצה. אני מבשר לה את הבשורה הטובה הזו, והיא אומרת לי שהיא לא מוכנה. די לנו במה שאתה עובד, תהיה איתי בבית, יש לך את השיעור תורה שלך. אני לא רוצה שתעבוד יותר. הוא אומר, שבועיים אני מתווכח איתה, איך אפשר להפסיד? אנשים מייחלים להזדמנות כזו. איך אפשר לוותר על הזדמנות? והיא לא מוכנה. החלטנו בסופו של דבר שנשאל את הרב, ומה שהרב יגיד אנחנו נעשה. אז הוא מנמיך את הכל ולוחש לחפץ חיים. רק לפני שהרב פוסק, אני רוצה שכבודו ידע שאת המעשר כספים אני מתכוון לתרום לישיבה של כבודו. תן לו איזה תמריץ קצת. אמר לו החפץ חיים את מה שאומר חובות הלבבות, אשתך צודקת ולא אתה. אם אתה אומר שבעבודה הנוכחית עם שעות העבודה הקיימות
אתה מסתכל, יש לך פרנסה, תשקיע את שאר הזמן בעולם הרוחני שלך, לך לשיעורי תורה. שב עם אשתך, תעזור לה בבית, שב עם הילדים, תשקיע בהם, תעשה חסדים, תבנה את העולם הרוחני שלך, לא הכל סביב החומר וסביב הכסף. הוא אומר לו, אבל כבוד הרב, אני רוצה לעשות עם זה הרבה צדקות, אני אהיה עשיר, אני באמת אתן הרבה צדקה. אומר, את זה הקדוש ברוך הוא לא מבקש ממך. אתה צריך לבטוח בבורא העולם, שאם מגיע לך יותר, הוא ימצא את הדרך איך לתת לך יותר, לא חסרים לו דרכים. לאדם הזה היה קשה מאוד לקבל את המסר של הרב, המשיך להתווכח. יש כלל, אדם שלא מבין במילים, צריך לתת לו משל. כי קשה לו להבין במילים, כי יש לו נגיעה, הוא נוגע בדבר. חיים נוגדנים. אבל כשנותנים לו משל, עם המשל קל להזדהות. זה לא אתה, זה מישהו אחר. כמו שעשה הנביא לדוד המלך. נתן לו משל, אחר כך אמר לו, זה אתה. אז מבינים את הדברים בצורה שונה. אמר לו, חפץ חיים, אני רוצה לספר לך סיפור. היה פעם מוזג אחד. היום אין כבר חמיות כאלה. אז היו מוזגים, בית מזיגה, זו חנות שיש בה חביות חביות של שמן, יין, סקים של כל מיני קמח, סוכר וכדומה. כל אדם בא מביתו עם הכלי שלו, ולמוזג יש כלי מדידה. 3 ליטר, שופך לכלי של האדם שהגיע ומשלם. היה מוזג אחד, שאשתו הייתה בטוחה שהיא חכמה גדולה, יש כאלה אנשים שמחזיקים מעצמם שחכמים גדולים. ואמרה לבעלה, לדעתי אם אני אבוא יום אחד ואשב בעסק מבוקר עד ערב, ואעקוב אחרי העבודה שלך, אני בטוחה שאוכל לתת לך כמה הצעות ייעול שנוכל לשפר את הפרנסה שלנו. בעלה, אדם נוח, אדם עם ענווה, אומר לה בשמחה, תבואי, נשמח לכל הצעה. היא באה באמת, ישבה מבוקר עד ערב, לא דיברה מילה, רק עם דף ועט, רושמת, מציינת לעצמה. בערב, לאחר ארוחת הערב, אמרה לו, בעלי היקר, יש לי רעיון גאוני. אתה יודע שאני חכמה גדולה, ויש לי רעיון גאוני. אם תשמע לי, המשכורת שלך תהיה פי 5. כמה שאתה מסתכר היום, בסוף החודש תמצא בחשבון פי 5. אמר לה, מצוין, טוב מאוד, נשמח. אמר לה, תראה, כשלקחת היום חבית חדשה של יין והתחלת למזוג, אני פתחתי במעקב. מזגת לפלוני, 3 ליטר אני רשמתי. 5, כמה שנתת אני רשמתי. עד שבסופו של דבר ראיתי שהחבית התרוקנה לחלוטין. אבל עקבתי כל הזמן כמה יין יוצא מהברז הזה. והיא כל הזמן מדגישה לו את הברז. נתת להוא כך וכך ליטרים מהברז, רשמתי. וזה, רשמתי. עכשיו תשמע להצעה שלי. מהיום והלאה, כשאתה לוקח חבית חדשה, לפני שאתה פותח אותה ומוזג לאנשים, תוסיף עוד 4 ברזים בחבית. אם מברז אחד עקבתי אחריך ויצאו 30 ליטרים, כשיהיו לך 5 ברזים, 30 כפול 5, 150, אתה תתעשר. תשמע להצעה שלי. הסתכל על הבעלה, אמר לה, תגידי, את בטוחה שאת חכמה? הרי מה שיש בחבית זה מה שיצא. מה זה חשוב מברז אחד או מחמישה ברזים? סתם להוסיף עבודה, לתרוח על עוד כמה ברזים? האדם הזה חייך. אמר לו, החפץ חיים, תדע לך שאתה בדיוק כמו אשתו של אותו אדם. הקדוש ברוך הוא בראש השנה קוצב לאדם את מזונותיו, מראש השנה ועד ראש השנה. זו החבית שלך. ברז אחד אתה חייב. אבל להוסיף עוד ברזים, להוסיף עוד שעות, בשביל מה לך? הרי מה שיש שם זה מה שיצא. אם תחיה בצורה נכונה, תשקיע את מה שאתה צריך להשקיע. לשאר הזמן יוקדש לעניינים רוחניים, תבנה את העולם הרוחני שלך, את חיי העולם הבא שלך, את המצוות שלך, אז באמת אתה תרגיש אחרת לחלוטין. ובאמת, הסוד של השמחה זו הידיעה הזו. כשהאדם יודע שכל החיים בעולם הזה, כל החומר שבעולם הזה הוא בגדר הרי, אז ממילא הוא שואל את עצמו, למה אני עצוב? בגלל שהפסדתי כסף? הכסף הזה הוא הרי. זה כסף שהולך. אפילו על בעיות בריאות, שלכאורה הן בעיות קשות, גם בזה הוא יודע שזה הרי. כי כל זה יעבור, כל העולם החומרי הזה הוא עולם שחולף. ומה שהוא לוקח איתו לעולם הבא זה רק המצוות והמעשים טובים שלו. כמו שמספרים, היה מלך אחד, שלאחר פגישה עם רב הקהילה היהודית בענייני היהודים, את
התפעל מאוד מחוכמתו של הרב. הרגיש שהוא פשוט אוהב את האדם הזה. זה דבר שהיה נחוץ בהיסטוריה, היו לוקחים אחר כך את הרב היהודי כיועץ או כשר האוצר. היה מצוי בהרבה מדינות בעולם. והוא באמת לקח אותו כשר האוצר שלו, ראה שהוא נבון וחכם, וכל הכלכלה של המדינה פרחה. כמובן שהשרים האחרים חשו קנאה עמוקה ברב של היהודים שכבש את הפסגה, כבש את ליבו של המלך. בפרט, שר האוצר לשעבר, זה שהודח בשביל הרב, היה ממש עוין את הרב. בכל הזדמנות היה מדבר עם המלך, איך אתה בוטח ביהודי הזה, אתה לא יודע שהם כולם נוכלים, גנבים, רמאים, הוא רק מנצל אותך, אתה לא יכול לדעת בסתר כמה הוא גונב מקופת האוצר. והמלך לא מתייחס לדבריו, מבין אותו, יש בו קנאה, יש בו כעס. אבל ידוע שחוזרים על דבר הרבה פעמים, זה עלול לחדור. והמלך גם הוא לא יהודי, התחיל לחשוב שאולי באמת יש משהו בדברים. יום אחד, כשהרב היה אצלו, לאחר שיחה שהוא קיבל מאותו שר אוצר קודם, המלך אמר, אני חייב לערוך מבדק לראות, אולי הוא צודק. הרי הרב הזה יש לו הרבה נכסים. יש לו בית מפואר, יש לו עושר, יש לו עסקים. אולי באמת זה כסף שהוא גנב מהאוצר. פנה לרב ואמר לו, תסלח לי שאני אומר לך את הדברים, אבל אני מבקש ממך כעת, אל תצא מהחדר לפני שתיתן לי הצהרת הון. קח דף ועט, תרשום לי את כל הנכסים שיש לך, ואני רוצה לבדוק. האם מה שאתה מצהיר זה באמת מה שיש לך, ואם כן, מאיפה המקורות? הרב הגיב בחיוך. אמר לאדוני המלך, אני לא צריך דף ועט. יש לי פה פנקס, הכל רשום. תוציא פנקס ויקרי. אתה שואל בכמה מסתכמים הנכסים הפרטיים שלי? רשום לי כאן. בסך הכל, נניח, אמר לו, 35,000 דולר. המלך הסתכל עליו בכעס גדול. רק הדירה שלו שווה 200,000 דולר. אז הוא מדבר עכשיו על 35,000 דולר, שזה כל הנכסים שלו? ומה עם כל העסקים שיש לו? המלך אמר לעצמו, כנראה שאותו שר אוצר קודם שדיבר עליו רע, צודק. תכף ציווה בכעס גדול, קחו את היהודי הזה, תכניסו אותו לכלא. וישב, כשהוא רותח מזעם, איך היהודי הזה הוליך אותו שולל תקופה ארוכה. לאחר שנרגע קצת, התחיל לחשוב על הדברים מחדש. אמרת, רגע, הרב היהודי הזה לא טיפש. הרי הוא יודע שאני יודע שהנכסים שלו מסתכמים בסכומים הרבה יותר גדולים. לא ייתכן שהוא ינסה לרמות אותי בצורה כזאת. גם ברמאות, צריך קצת לדעת איך לעשות את זה. אולי יש משהו שמסתתר פה, אני מכיר את הרב. תביאו אותו. הביאו את הרב לפניו חזרה. הוציאו אותו מהכלא, הביאו אותו לפני המלך. אמר למלך, אני רוצה להבין. אתה חושב אותי כזה תקדש? אני שואל אותך, בכמה מסתכמים הנכסים הפרטיים שלך, אתה אומר לי סכום כזה קטן? הרי אתה יודע שהדירה לבד שווה יותר. הרב חייך, אמר לו, ידעתי שאתה תקרא לי חזרה. אני אסביר לך. בוא תראה מה כתוב. הוציא את הפנקס חזרה, הראה שכתוב לו על הפנקס, פנקס של צדקה. אמר לו, כאן אני רושם את כל הסכומים שאני מפריש מנכסיי לצדקה. אצלי, כששואלים אותי מהם הנכסים הפרטיים שלי, זה מה ששלי. כל השאר לא שלי, הכל הרי. אתה רוצה הוכחה? כשהשלחת אותי לכלא, שמעתי שאתה נותן הוראה להחרים את כל הנכסים שלי לאוצר המדינה. כסף שהמלך יכול לקחת לי ככה בשנייה אחת, זה נקרא נכסים פרטיים שלי. כסף שיכול ללכת, הבורסות נופלות, הכל הולך. זה נקרא נכסים פרטיים של האדם עצמו. הנכסים הפרטיים שלי, זה מה שכתוב כאן בפנקס הזה. את זה אף אחד לא יוכל לקחת לי. זו צדקה שנתתי, זה ילווה אותי לעד ולנצח נצחים. גם אתה, אדוני המלך, לא יכול לקחת לי את הנכסים האלה. אלה הנכסים הפרטיים שלי. אדם שחי בצורה כזאת, הוא אדם שחי בשמחה תמידית. כי הוא יודע שהכל הרי. אז גם אם קרה איזה נזק כספי, יש לו בעיה בריאותית, הוא יודע שכל העולם הזה הוא הרי. אפילו אדם שיש לו מום, חסר לו יד, רגל, הייתה תאונת דרכים, איבד את הראייה, והוא מרגיש, אני בעל מום לנצח. זה לא נכון. כמה עשרות שנים, עד שיסיים את חייו בעולם הזה, מגיע לעולם האמת, הרי ידוע שהנשמה עצמה אין בה את כל החסרונות האלה. גם במחקרים המדעיים של עכשיו, שחוקרים את אותם אנשים שחוו חוויה של מוות קליני וחזרו לחיים, הם מעידים על כך שכשיצאו מתוך הגוף הם היו שלמים.
דוקטור קומלרוס, שחקרה הרבה את העניין הזה, מספרת על מקרה של עיוור שמת מוות קליני, וכשחזר לחיים, סיפר לאחות שטיפלה בו כל מה שיש בחדר. ממש, הוא יודע את כל הפרטים שיש שם, כולל התכשיטים שעליה, הכל הוא ידע. והיא שואלת אותו, הוא עיוור, איך הוא ראה? הוא אומר לה, כשיצאתי מתוך הגוף, כן ראיתי. כלומר, כשהנשמה נמצאת בפני עצמה, אין לה את המגבלות של החומר. כל המגבלות של החומר, גבולות זמניים. אדם שחי בצורה כזאת, הוא שמח באמת. וזה בעצם הציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, דווקא בחג. יותר מכל זמן אחר, כי כשאתה יוצא מהבית ונמצא בדירת ארעי, אתה יכול באמת להרגיש ולהשליך מכך על כל השנה שהכל ארעי. הכל הולך. כמו שמחפץ חיים, סיפור ידוע, שביקר אותו פעם אדם יהודי מאוד עמיד, שבא מאמריקה לרבין, והוא בא לענייני עסקים, אבל אמר, אני חייב לפגוש את גדול הדור. אז כשהגיע לרבין, לן באיזו אכסניה, הירות שם היו אכסניות מאוד מוזנחות, סבל כל הלילה, אבל אמר, הכל שווה רק בשביל לפגוש את גדול הדור. כשהגיע לביתו של הרב בבוקר, הוא ציפה לראות גדול הדור, מן הסתם חי באיזה בית מפורר. ראה בית מאוד פשוט, יש עד היום את התמונות של הבית של החפץ חיים, רואים כמו צריף כזה. נכנס, ראה ריהוט מאוד פשוט, ריהוט שהוא היה משליך אותו מזמן, עתיק, וזה נמצא כאן. מי שביקר בביתם של גדולי ישראל, של הרב שטיינמן ואחרים, זה מדהים לראות באיזה פשטות הם חיים. אולי יכול להתאפק. אמר לו, כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת. אני לא ציפיתי שאדם בסדר גודל כשלך חי בבית כזה. אתה שספריך בכל העולם, שמך בכל העולם, אתה אמור לחיות בבית ברמה הרבה יותר גבוהה. אמר לו החפץ חיים, ואתה כאן הלילה ברדין, איפה ישנת? אמר לו, פה באיזה אכסניה, בפניו התעוותו, נורא והיום התנאים שם. אמר לנו, ואיך הסתדרת? אמר לה, אני אגיד לך את האמת, אני רגיל לפאר גדול, כבוד הרב מוזמן לבוא אליי הביתה בארצות הברית, יש לי כמה מקומות שאתה מכיר לקיר, ריהוט מהמילה הראשונה, הכל שם. אבל כאן, לילה אחד, זה ארעי, זה חולף. אז לא עשיתי מזה עניין, זה שווה. אבל כבודו מוזמן לראות איזה בית יש לי שם. אמר לו החפץ חיים, תדע לך, שגם אני כאן בעולם הזה, כל זה ארעי, הכל חולף. אחרי 120, גם כבודו מוזמן לבוא שם למעלה, לראות את הבית שלי זה שם, לא פה. כל זה ארעי, חבל לי להשקיע פה בכל הדברים האלה. יש דברים שצריך להשקיע בהם. זו באמת הראייה של גדולי ישראל. כמדומני שהבן איש חי, הוא זה שמספר את הסיפור על אותו מלך שנתן מתנה יקרה לרב הקהילה היהודית, זה טבעת משובצת יהלומים. והמצב שלו לא כל כך. צריך להחזיר מתנה למלך. הזמין אצל צורף טבעת מכסף, די זולה, אבל ציווה לצורף שיחרוט שם בלועזית את המילים, גם זה יעבור. ואת הטבעת הזו הוא העניק למלך. כשהמלך קיבל את הטבעת, הסתכל בתדהמה, אף פעם הוא לא קיבל מתנה שעניים הם מקבלים. אפילו לא זהב. הרב ראה שהמלך מתפלא, אמר לו, תדע שהמתנה הזו מאוד חשובה. תענוד את הטבעת הזו במשך שבועיים, רק אני מבקש בכל פעם שאתה מרגיש כעס גדול, מלך, יש דברים מרגיזים לפעמים, תסתכל בטבעת. גם כשאתה מרגיש גאווה בגלל כל מיני הצלחות, גם תסתכל בטבעת. ובאמת, בכל פעם שקרה לו איזה עצבים, כעס גדול, נזכר במה שאמר לו הרב, הסתכל, גם זה יעבור, התחיל להתבונן. הרי כבר בעבר גם קרו לי זמנים כאלה של זעם, של כעס, ובסוף זה עבר. אז גם זה יעבור, נרגע. כשהתגעה, הסתכל בטבעת, וידע אין לי מה להתגעות, גם זה יעבור, ונרגע. אחר כך באמת אמר לרב, אני חייב לומר לך שהמתנה שלך שווה פי כמה מהמתנה שלי. נתת לי הדרכה לחיים, איך להסתכל בצורה נכונה על החיים. וזה באמת היסוד הגדול שרואים אותו בכל תחום, שהמציאות של הבריאה זו המציאות הרוחנית, והחומר הוא רק דמיון, וזה סוד השמחה. גם בהקפות שאנחנו עושים בכל יום מימי חג הסוכות, מקיפים פעם אחת עם הלולב, זכר להקפות שהיו ישראל מקיפים את המזבח בבית המקדש, בהושענא רבה, ביום השביעי של חג הסוכות. מקיפים 7 פעמים. כל העניין הזה של ההקפות
נראה דבר שהוא בלתי מובן. בתפילין אתה מניח על עצמך. זה ידוע שתפילין להבדיל כמו אנטנות רוחניות, שאדם מתחבר לאור האינסוף ומזרים לתוכו. על הראש כנגד המוח ועל הזרוע כנגד הלב, מקום הרגשות, מקום המחשבה. יש דברים שמתחברים עליהם, יש נגיעה. בהקפות אתה לא נוגע בכלום. ספר תורה נמצא על התיבה במרכז, ואנחנו מקיפים מסביב בלי לגוע. מה העניין הזה של ההקפה? אבל התשובה היא שבחומר אין מגע. ברוחניות זה אחרת לחלוטין. בממד הרוחני של הבריאה זה אחרת. איך ייתכן שהקיפו את יריחו 7 פעמים והחומות קרסו? הייתה שם סגירת מעגל מבחינה רוחנית. שוב ושוב עד שהחומות קרסו. כשאנחנו מקיפים 7 הקפות את התיבה, בעיני בשר נראה שאנחנו מקיפים וחוזרים על אותה נקודה שוב ושוב. הגענו לאותה נקודה וחוזרים על אותו מקום. זה ברובד החומרי. ברובד הרוחני, למה זה דומה? אדם שמסתובב סביב הר. יש כביש מתפתל עד למעלה. בכל פעם שהוא מסיים הקפה, הוא רואה את אותו נוף מלמטה. הוא אומר, אני לא מבין, חזרנו על אותו כביש? אתה לא באותו כביש. אתה אומנם עשית את הסיבוב, אבל עלית כמו ספירלה. עלית למקום גבוה יותר. כך בכל הקפה, כשאנחנו מקיפים, ההקפה השנייה היא לא באותו מקום של ההקפה הראשונה. עלינו למקום גבוה יותר, עלינו לדרגה גבוהה יותר, עד שבסיום ההקפות האדם מגיע לפסגה הרוחנית, שהיא באמת המציאות של הבריאה, ולא כמו מה שאנחנו רואים בעיניים חומריות. זה גם מסביר לנו את מה שהרמח"ל כותב בתחילת מסילת ישרים. והנה מה שהורונו חכמנו זיכרונם לברכה, שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. זה דבר פלאי מה שכתוב כאן. כי הרמח"ל כותב שהמטרה שהבורא ברא את הנבראים כדי לענג אותם. בשביל מה באנו לעולם? כדי ליהנות. זו התכלית של הבריאה. שהאדם לא נברא אלא להתענג. אבל הוא אומר להתענג על השם. וליהנות מזיו שכינתו. שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. מה פרוש התענוג האמיתי? כל אדם יאמר, יש לי המון, המון תענוגים, לא רק התענוג הזה. אומר לו הרמח"ל, כל התענוגות שאתה חושב, הם שייכים לעולם החומר. מה שאתה מכיר, זה שייך לעולם החומר. ואם עולם החומר הוא דמיון, גם ההנאות שלך והסבל שלך הכל דמיון. גם הסבל שיש לאדם בעולם הוא דמיון. זה דבר אגב שמסביר בעומק את היסוד של הסבל בעולם. שבמבט ראשון לפעמים לא מבינים, צדיק ורע לו, איך ייתכן דבר כזה. אבל בממד האמיתי של הבריאה, גם הסבל הוא דמיון. כי זה סבל של חומר. אמנם אסור לנו לומר, אם זה דמיון, אז מותר לי לעשות, להסב סבל לחבר שלי. כי כמו שהזכרנו בתחילה, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בעולם, ונתן לו את המצוות עם העולם הזה. אמר פעם אדם חכם, שמי שיש בו דעת, בונה את העולם הבא שלו על ידי העולם הזה של חברו. הוא נותן לחברו עולם הזה, נותן לו צדקה, מסייע לו בגופו, בממונו, ובזה הוא בונה לעצמו את העולם הבא שלו. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את החומר שבעולם כדי לחיות איתו ולפעול בו, אבל כשיש לו סבל צריך לדעת שזה שייך לחלק של החומר, שכולו דמיון. לרב בן פורת השם ישמרהו יש הרצאה מדהימה שנקראת איפה היה אלוקים בשואה. זו הרצאה שתורגמה בארצות הברית והופצה באין ספור עותקים, וכמה אנשים סיפרו שזו הרצאה שחוללה מהפך בכל תפיסת החיים שלהם. הרצאה שגם משודרת בהידברות עם בין שאר ההרצאות שהנפלאות והמיוחדות של הרב. הוא שם ממש מסביר את הדברים, מראה שחור על גבי לבן, גם מי שטמע על הדבר אז רואה שצריך לנקד את השאלה האחרת. איפה היה אלוקים? פה צריך לשים את הסימן שאלה. והתשובה? בשואה. שם הוא היה. מי שרואה את ההרצאה ממש מגיע למסקנה הזו. אבל באמת היסוד של כל הסבל שבעולם זה שייך למושגים שלנו. במושגים של בני אדם בעולם הזה אנחנו רואים סבל, אז תמהים על הקדוש ברוך הוא. ולא מבינים עד כדי כך. אבל במבט אמיתי, במבט רוחני, כשאדם מגיע לעולם האמת, רואה שהכל משתנה. אין לו שאלות, כל השאלות נופלות, הן אפילו לא מתחילות. יש לו הפסד כספי.
לאחרונה בקר בביתי קבלן, קבלן ידוע מארצות הברית, היה לו פה פרויקט גדול בירושלים, גשר המטרים. הוא סיפר לי שכשהבורסות נפלו לאחרונה, הוא מכיר חמישה אנשים שהתאבדו באותו יום. אנשים עמידים מאוד, שהתאבדו באותו היום. הרגישו שהם לא יכולים לשאת במכה הזו. איך מגיעים למצב כזה של לקחת את הנפש בידיים בגלל אובדן כספי? אם אדם חי בעולם בתחושה שהכסף הוא העיקר בחיים, אז כשהלך הכסף, אין לו טעם יותר בחיים. אבל כשהוא יודע שכל הכסף שבעולם, אני עושה את ההשתדלות שלי, והקדוש ברוך הוא נותן לי מה שבאמת טוב לי. אז כשהוא מבין שטוב לי, הוא נותן. כשהוא מבין שלא טוב לי, הוא לוקח. השם נתן והשם לקח, יהיה שם השם מבורך. האמונה והביטחון של האדם מביאים אותו להסתכלות שונה. זה כמו שאבא משחק עם הבן במשחק הזה שנקרא מונופול. יש שם רכישה של רחובות, בתי מלון, המון כסף יש שם שמתגלגל. והילד מרגיש שהוא עשיר מופלג, הוא רכש ורכש וגם האבא רוכש. פתאום האבא מגיע לאיזה קלף שהוא מרים שם, והקלף הזה נותן הוראה להחזיר את כל הרכוש שלו לקופה. הילד מרגיש רחמים כאלה גדולים על האבא שהפסיד את כל הכסף שלו. ואבא מחייך בליבו, מה זה כל הניירות האלה? זה שטויות והבלים. זו הסתכלות מאוד גבוהה להגיע לרמה של להסתכל על כל העולם הזה בצורה כזו. שהכל משחק, הכסף בא, הכסף הלך, אבל יש תכלית לחיים. אני צריך להשתמש בזה רק כדי לבנות את העולם הרוחני שלי. אבל מי שזוכה לקנות את הקניין הגדול הזה, זה אדם שאין לו סבל בחיים. אין לו עצבות בחיים. הוא תמיד שמח. זה היסוד שלזה הוא עשיר השמח בחלקו. איך אפשר להגיע לזה הוא עשיר השמח בחלקו? וחזל אומרים, איזה הוא מאושר השמח בחלקו באלף. יש ספר שהודפס לאחרונה של גדול חכמי סין של כל הדורות. קונפונציוס קראו לו, היה, מחשיבים אותו לפני 4,000 שנה הוא חי. תרגמו את החוכמה שלו לעברית. הוא מתייחס גם כן לאדם ששמח בחלקו. והוא מנסח את המשפט, הוא לא מכיר את חזל, כן? אבל הוא מנסח את מה שחזל אימו אותנו, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. הוא כותב שם, אשרי העני ששמח בחלקו. יש הבדל גדול בין הדברים. גם הוא מבין שמי ששמח בחלקו הוא אדם גדול. אבל הוא אומר, אשרי העני ששמח בחלקו. הוא עני, אבל אשריו שהוא שמח בחלקו. חזל לימדו אותנו שאם הוא שמח בחלקו, לא שהוא עני רק אשריו, אלא הוא העשיר האמיתי. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. אבל איך זה ייתכן? הרי אין לו כסף. ועושר זה עניין של ממון. אבל התשובה היא שעושר זה עניין של מילוי. אם אתה מרגיש שאתה מלא ולא חסר לך כסף, אתה עשיר. אפשר להמחיש את זה בצורה פשוטה. נתאר לעצמנו שני אנשים שגרים בירושלים. לאחד יש מיליון דולר בחשבון. שאין לו מה לעשות עם הכסף הזה. מיליון דולר. יום אחד הוא חוזר הביתה לארוחת ערב מפגישת עסקים. אשתו מרגישה שהוא מדוכדך, עצוב ומדוכה. מה קרה? קשה לו לדבר. הוא מספר לה, אני חוזר עכשיו מפגישת עסקים עם עשיר מופלג שהוא בא לארץ לפגישה במטוס הפרטי שלו. המטוס לבד שווה 25 מיליון דולר. בבנק יש לו עוד 100 מיליון דולר. והנכסים שלו בעולם עומדים אותם בעוד כמה מאות מיליוני דולרים. ואני כזה מסכן, רק מיליון דולר בחשבון. הוא אוכל ארוחת ערב בלי מצב רוח, הולך לישון, מתהפך מצד לצד, לא נרדם כל הלילה. איך אני מגיע למטוס פרטי כמו שיש לו? הוא אכול בתוכו. לעומתו, תושב ירושלים, כמה רחובות סמוכים, חוזר באותו ערב הביתה, צוהל ושמח. הוא אדם שבכל חודש מסיים את החודש עם מינוס של 700 שקל בחשבון. תמיד זה על חשבון המשכורת הבאה. באותו יום הוא חוזר הביתה ואומר לאשתו, הוא מחייך מאוזן לאוזן, את לא תאמין. בדקתי היום את החשבון, סיימנו את החודש הזה עם יתרה של 400 שקל. זה לא יאומן. לא רק שאין לנו חוב, 400 שקל יתרה בחשבון. ואשתו מצטרפת לצהלה, אוכלים ארוחת ערב, צוהלים ומאושרים ושמחים. הוא הולך לישון, ישן שינה מתוקה כמו תינוק. מי הוא העשיר האמיתי? בעל המיליון דולר או בעל ה-400 שקל? ברור שזה העשיר האמיתי, כי הוא מרגיש מלא, יש לי הכל, לא חסר לי כלום.
כמו שאמר יעקב לעשו, כי חנני אלוקים ויש לי, וכי יש לי קול. אבל עשו מה אומר לו? יש לי רב אחי. הוא לא יכול להגיד יש לי קול. יש לי הרבה, אבל זה לא הכל, עדיין חסר לי. אדם שיש לו הסתכלות אמיתית על החיים, הוא מרגיש שיש לו הכל. אפילו שהוא צריך עוד. אבל הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יודע טוב יותר ממני מה אני צריך. ואם זה מה שהוא נתן לי, אז זה בדיוק מה שטוב עבורי, ואז הוא באמת סס ושמח וצוהב. נסיים בעוד סיפור. מספרים שכמה מתלמידיו של מגיד ממזריץ' פעם שאלו אותו, מה זה שכתוב חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה? לברך על הרעה זה מובן, ברוך דיין האמת. צריך להצדיק את הדין ולקבל, לדעת שאם הקדוש ברוך הוא עושה משהו, יודע מה שהוא עושה. אבל לברך על הרעה כשם שמילה כשם מאוד קשה להבנה. אם אני מאבד $1,000 ברחוב, אני יכול להודות לאלוקים באותה מידה, באותה שמחה, כמו שמצאתי $1,000 ברחוב. איך אפשר להגיע לאותה רמה? להודות לקדוש ברוך הוא באותה שמחה, על עבדה כמו על מציאה. חייב אדם לברך על הרע כשם שמברך על הטובה. אמר להם, זו שאלה גדולה, ואם אתם רוצים תשובה, תצאו לביתו של רבי זושה מהניפולי, תלמידי, שם בעיירה הניפולי, בביתו תקבלו את התשובה. אז רבי זושה לא התפרסם, אחר כך היה אדמור גדול, אבל אז היה צדיק נסתר. יצאו למסע, מסוס ועגלה, כמה ימים הגיעו להניפולי, רק נכנסו לעיירה, הבינו למה הרב שלח אותנו לעיירה הזאת. מימיהם לא ראו בתים מתים ליפול, עוני ומחסור כמו בעיירה הזאת. כמו אנשים שסובלים כל כך הרבה, שקשה להם, ובכל זאת מברכים על הרעה, יוכלו להסביר לנו. שאלו שם איפה גר רבי זושה, יראו להם את הבית. כשראו את הבית, אמרו מובן למה הרב בחר באדם הזה מכל אנשי העיר. כי כל הבתים האחרים כמו ארמונות לעומת החורבה הזו. נכנסו לביתו, נדהמו מהמחסור, מהעוני, איך הילדים מסתובבים שם. הרב נכנס הביתה, צוהל ושמח, ולאט לאט התמונה מתבהרת. אדם שסובל כל כך הרבה, שרע לו בחיים, ויודע לחייך כל כך טוב, ורואים ברק בעיניים, הוא יוכל להסביר איך אדם מברך על הרע כשם שמברך על הטוב. סיפרו לו, היינו אצל הרב, אמר לנו לבוא אליך, ופה נקבל את התשובה. כשרבי זושה שמע את השאלה, סבר פניו השתנה. הוא ירצין. אמר להם, אתם בטוחים שהוא שלח אתכם אליי? אתה היחיד פה בשם הזה, ואתה תלמיד לו. אתה? אמר, אבל משהו לא מסתדר. שאלה כזו, הרב היה צריך לשלוח אתכם לאדם שפעם סבל בחייו, שהיה לו רע בחיים. הוא יכול להסביר איך מברכים על הרעה כשם שמברכים על הטובה. אני, הקדוש ברוך הוא נתן לי כל מה שאני צריך, לא חסר לי כלום. אני לא יכול להסביר איך מברכים על הרעה. זה שאני כל כך שמח וטוב לי, כי לא חסר לי כלום. אמרו לו, קיבלנו את התשובה. אדם שאפילו לא מרגיש שחסר לו, והוא יודע שמה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובתו, אז הוא ודאי מודה, הוא יודע שהכל טוב. מספרים שאחר כך ישבו איתו לארוחת צהריים, הוא הזמין אותם שישבו לאכול. אמרו, אחר כך נשלם לו, אבל נשב לראות מה הוא אוכל, איך הוא חי. הוא אומר לאשתו, תגישי את הארוחה שהכנת, המיוחדת, יש לנו אורחים חשובים. אז היא הגישה איזה מרק, שבקושי יש איזה חתיכת תפוח אדמה בפנים. כל אחד מקבל חתיכת פרוסה יבשה מלפני כמה ימים, היה קונה לחם יבש כדי שיוכל לשלם. מסתכלים בצלחות ונדהמים, אף פעם לא ראו שמגישים מרק בצלחות כאלה. מי שמכיר, היו פעם צלחות כאלה ממתכת, שעם הזמן החלודה הייתה יכולה ליצור חורים שם, אז היו כל מיני הלחמות מבחוץ, הם מסתכלים על הצלחת, רואים הלחמות כדי שהמרק יישאר בפנים. אז תוך כדי אכילה, כשהם אוכלים, לא יכלו להתאפק, ובעדינות הרימו את הצלחת, מסתכלים ימינה, שמאלה, איך אנשים חיים? הרב קלט אותם שהם מסתכלים בהתפעלות על הצלחת שלו. קפץ מהכיסא, אמר להם, כתוב בתורה לא תחמוד, אם אתם חומדים תיקחו מתנה, שלא תעברו על הלא תחמוד. היה בטוח שהם חומדים את הצלחות שלו. אדם שחי בצורה כזאת, זה אדם שבאמת מגיע לשמחת אמת. כלומר, הקדוש ברוך הוא כשהוא אומר לאדם תשמח, הוא בעצם מצווה אותו, תתבונן שכל העולם הזה הרג. תתבונן שכל מה שיש בעולם, התאוות, ההנאות של העולם הזה, היצרים שיש בעולם הזה, הסבל שיש בעולם הזה, כל זה בגדר ארעי ודמיון.
אם תחיה את החיים האמיתיים, אז אתה תהיה מאושר. הרמב״ם באמת כותב, למה אין ביהדות פירוט מה זה גן עדן? הרי לכאורה, אם היו נותנים לנו פירוט מה זה גן עדן, יכול להיות שהיה יותר תמריץ לאנשים. חזר רק אמרו לנו, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. מה זה קורת רוח? עכשיו לא נכנסת לגן עדן עצמו, עוד לא נכנסת לחיי העולם הבא, אלא קורת רוח. עברת ליד, יש מאפייה בגבעת שאול בירושלים, מי שמכיר, מי שעובר ליד המאפייה בדרך כלל מתחיל ללכת יותר לאט. זה נקרא קורת רוח, רק נהנה מהריח. מכל חיי העולם הזה, כל חיי העולם הזה באורו, תיקח את כל האנושות, לא אדם אחד, כל האנושות, מיום שנברא העולם ועד ימות המשיח, עם ההנאות של כל מה שנהנו אנשים, מלכים, שליטים, זוכים בפרסים, הנאות, כל התאוות, תרכז את הכל לגלולה אחת, זה נקרא כל חיי העולם הזה. אין מוח שיכול להכיל דבר כזה. יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. שואל הרמב״ם, למה אין פירוט? צדיקים יושבים, עטרותיהם וראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. למלכות, שחרור, אבל תגיד לי למה זה דומה. אומר הרמב״ם, כשם שאי אפשר להסביר לעיוור מלידה מהו צבע, אם הוא ראה והתעבר, אתה יכול להסביר לו מה זה אדום, ירוק, הוא מבין על מה אתה מדבר. אבל אם הוא עיוור מלידה, אתה אומר לו אדום, שואל אותך מה זה אדום, מה תסביר? כשם שאי אפשר להסביר לעיוור מלידה מהו צבע, כי זה לא שייך לעולם המושגים שלו, כך אי אפשר להסביר לאדם בהיותו בעולם הזה מה זה עונג של עולם הבא. כי אין לאיפה להשוות את זה, אין לו למה לדמות. זאת אומרת, גם אדם שחי בעולם והוא רוצה להנות, צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא ברא אותו כדי לענג אותו. אבל העונג האמיתי זה להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. הרמח"ל שם ממשיך וכותב, כי רק זה הוא הטוב, וכל זולת זה שיחשבו בני האדם לטוב, אינו אלא הבל ושב נטעה. שב מוחלט, שב שכולו טעות, שמטעה את האדם. כשחיים בצורה כזאת, ממילא כל ההסתכלות על החיים נכנסת לפרופורציה נכונה. יודעים במה להשקיע יותר, במה להשקיע פחות, איך לא להתעצב מכל מיני מצבים, איך להיות בשמחה תמידית. השם מזכנו שנזכה באמת לשנה של שמחה אמיתית, של גאולה שלמה, אמן ואמן.